למעלה, מכה למטה, מדיטציה ואורייטה, אצלנו קיבלת מנתתה, אמנות המלחמה שמקדש את המילה כמו את החרב, יגעת מצאת, תאמין. שומע את הרוח שורקת דרך העצים, רואה את האמת עוברת דרך הריצים. הפסדים וניצחונות, סמוראי, אלה החיים, אנחנו נשמות שמחפשות את התדרים הנכונים, וכולנו תלמידים, הכל זה שיעורים. הכל לפי תורת הסמוראי, הכל אצלי מעצם נעוריי, הכל אצלי בראש חפר תבור עמוק עמוק ולא נתן לחלומות להיגמר, נשאר רק להודות לרוח מעליי, רוצה להאמין שאני ראוי, אני זכאי, שווה בין שווים אין מעליי ומתחתיי, דם חריף באורקיי, יש לי מנטו מרוקאי. אני ואתה נשנה את העולם, בלילות אני מרחף בין הגגות ונעלם אל השמיים, פעמיים כיתוב, הוצאתי כיתוב, לא עליתי כיתוב, פיתחתי שיתוב. אני מקשיב את החלומות, אם נראה את היקום כי עדיין מושתות, נתפוצץ כאילו מחכות 72 בתולות. נלך כדי לחזור כמו פזמון, כמו הילד שברח מהתגרה, יתור בניצחון. גם אם